בואי בעשרה, דף האם, בעיזה שהוא מתחיל בעזרת השם, תחילת הדף. אנחנו עומדים באמצע סוגיה, רב הונה אמר חידוש. אדם שמוכר קרקע לחברו, ומשייר לעצמו אילן אחד, או שני אילנות, אז הוא שייר לעצמו גם את הקרקע שנצרכת לאילן. ואם האילן מתייבש, יכול לנטוע אחר במקומו. אז הגימור הקשטה על רב הונה, מדברי רב שמן למשנתנו, כפי שמבאר את דבריו בברייסה. אז הגימורה ענתה שרב שמען סובר כרבי קיבר רבו שמויכר בעין יופו מויכר ולכן מי שמקדיש או שמוכר שדה אז הוא לא משאר לעצמו את הקרקע שתחת האילן רק את האילן הוא משאר לעצמו אם הוא אמר שהוא משאר לעצמו את האילן או בחורבה מורכב בסדון השקמו שממילא הם משוירים רב רון דיבר לדעס חכומים שהם סוברים שמויכר בעין רום מויכר אז הוא אמר שכיוון שמויכר בעין רוע מויכר, אז שהוא משער לעצמו אלענות, משער לעצמו גם את הקרקע. בקשה הגימורי, וממוצי מוקמס לו לרב שמעין כרב עקיבא, לומר שרב שמעין סובר שבעין יופו מקדיש, כמו שרב עקיבא סובר שמויכר, יופו מויכר, ולכן הוא לא משער לעצמו את הקרקע שנצרכת לחרוב ולסדון, ולכן אומר רב שמעין שממילא, גם כשאדם מקדיש שדה ויש שם חרוב, אז אפילו שאת החרוב הוא משאיר לעצמו, כיוון שאת הקרקע הוא לא שאיר לעצמו. אז ממילא זה קדוש כי זה יונק מסוד הקדש? הרי רואים שרב שמען סבור כחכמים. היכן רואים זאת? והותן יהיה. ברייס הזו מדברת לגבי פידיאן מהקדש. אז הכלל הוא שאם אדם מקדיש חפץ להקדש או קרקע, עוד מעט נראה יש קרקע שיוצאת דופן, אבל צריך לבדות את זה מהקדש אם הוא רוצה לבדות את זה בשוויה. אבל יוצא מן הכלל זה שדה אחוזו. אדם שיש לו שדה, שירושה לו מאבותיו, עד יהושע בן נון כשהוא חילק את ארץ ישראל. אז גזיר הסקוסוב, שכל בייס זרע חוימר סוהירים, מקום שאפשר לזרוע שם חוימר זה כור שלושים סאה של סוהירים, זה נבדר בחמישים שקל כסף. אם זה קרקע קטנה יותר, אז לפי החשבון, קרקע גדולה יותר, לפי החשבון. וזה אם הוא עומד בשנה הראשונה ששנוי יאוהב. אם עברה שנה אז הסכום יורד, זאת אומרת שאם ניקח את הסכום הזה, נחלק את זה ל-49 שנים, אז יוצא שכל שנה זה שקע ופוניון כמו שהרשב"א מסביר כאן. אז אומרת הרבייסה מה קורה, "הקדיש שלוישו אילונוס, וכמו שדיברנו בשורה הקודם, שאדם מוכר או אוהדים מקדיש שלושה אילנות, אז זה נחשב כסוד אילון וגם הקרקע הולכת ביחד עם זה. אבל דווקא שלוישו אילונס ממטו עשור לביסו, שהם נטועים באופן שזה מפוזר, שאילו זה היה עשרה, זה עשור לבייסו, כמה מדובר בשלושה. הרי היקדישס הקרקע וסיילונס הקטנים שביניהם. כי אז זה נחשב כסוד אילון, הוא מקדיש את כל הקרקע שנצרכת לעיניקה, וכולי כל מה שנצרך. אומר הרשב"א מדובר בנטיות, כי בילנות זקנים, אז דיברנו בפרק לא יחפור, שצריך בייסו לשלושה, וכאן בייסו זה לעשרה. וזה יוצא 250 לכל אילן, שלא איש אלונויס, מה אתה עושה ביסוד? זאת אומרת 250 אמו לכל אילן. הרשב"ם מוסיף שבפרק הבא נראה, שאדם שמוכר שלו איש אלונויס, אז השיעור הוא שונה. כי שם זה תלוי בדעס מויכר. מה שאינקן כן כאן, ביניקת, תלוי הדבר. הקופונים, כיוון שהוא הקדיש גם את הקרקע יחד עם האילונויס. לפי כך, כשהוא פוידע, אז לא צריך לבדות את האילנות בשווייהן, ואת הקרקע לפי החשבון של התירא. אלא הוא פודה את הכל ביחד, פוי דה בייס זרע חיים הסוערים, לפי החשבון הזה, בחמישים שקל כסף. כי כתוב בפסוק, ואם יזדה אחוזו סו יקדיש וכולי, אז הוא פודה לפי ערך זה, ואילנות בכלל שדה, כמו שדיברנו ליל, ויוקום שדה אפרוין, גם האילנות נמכרו. פורחס מכאן, אם זה נטוע צפוף יותר, אז זה נחשב כיער, סופו להתעלש, או יויסר על כמפוזר יותר, אז לא צריך כל כך הרבה קרקע. אז ממילא זה כמו שהוא מקדיש אילון לא נכוד או שניים, שהוא לא מקדיש את הקרקע. או איש שהקדיש שם בזח הזה, הוא הקדיש אלאן אחד, אז זה לא עולה ביחד עם קרקע אלאן אחד, אחר כך שני, אחר כך שלישי, אז לא הייתה דעתו להקדיש גם את הקרקע. הרי זה לא יקדיש לא אסא קרקע שתחתיהם, ולא אסא אילון שביניהם. לפי כוח שהוא פוידא, פוידא סא אילון, זה בשוויין. כדין כל הקדש, כי החשבון של 50 שקל כסף זה רק במקדיש שדה אחוזו, לא באילן, בלי קרקע. מוסיפה הברייסה, לא אם עם אם הוא יקדיש רק את האילנות בזה אחר זה, והקרקע נשארה שלו, אז ודאי שהוא פודד אותם בשוויהם, אלא ולא יועיד, אלא אפילו יקדיש את סיילונוס, אחד אחרי השני, ועכשיו יש לנו כאן שלוש אילנות קדושים, ואחר כך חזר והקדיש את הקרקע, יש כאן גם הקרקע שתחתיהם קדושה, אז לכאורה יבדה רק את הקרקע, לא. כשהוא פה ידי, פה ידי סיילונוס בשווייהם, וחויזר פה ידי בייס, זרח חיים הסוערים את הקרקע בחמישים שקל כסף. מסביר הרשב"ם, כי כשהוא הקדיש את האילנות, הם קדשו לדמיים. כשהוא חזר והקדיש את הקרקע, אז הקרקע קדושה בפני עצמה, לפי החשבון. כי זה שני הקדשות, זה הוקדש לזדהמיו, האילנות, וזה הקרקע לפי חשבון חמישים. ואין לנו להפסיד הקדש דמי האילנות, דמי רוסו לגבוה כמסירו סולדיות. משעה שהוקדשו הרי אילנות, רואים ליבדז בדמיהם בלאי קרקע. אז גם כשאחר כך הוא מקדיש גם את הקרקע, זה נשאר כשני הקדשות נפרדים. עכשיו כך, ברייסה זו שכתוב פוידום בשווייהם, שמשמע שאפילו מוקוימיילונס לא הקדיש, אלא רק את האילן עצמו. בעין באיינרו הקדיש. אז ממילא כשהוא מקדיש רק אילן אחד, אז זה אילן בלי קרקע. ובתרק כתוב החשבון רק בשדה אחוזו, לא באילן מפרד. אז כדעת מי שנויה ברייסה? עירא בקיא ואומר מויכר בעין יופו מויכר. וכאן הרשב"ם אומר שרואים מה שהוא אמר בדף הקודם, שלפי רבי עקיבא, אדם שמוכר אילן אחד או שניים לחברו, אז יש לו קרקע ללויקח, כי בעיניופו הוא מוכר לו, אז הוא מוכר לו גם את הקרקע הנצרכת לאילן. ומה שנראה בעזרת השם בפרק הבא, שהלויקח של אילונוס בטוח של חברו אין לו קרקע, זה רק עדן סככומים. אז לפי רבי עקיבא, וכל שקי מקדיש, לדעתו ודאי שמי שמקדיש את האילנות, או שלושה אילנות בזה אחר זה, אז יש להקדש מוקם אילונוס. אז ייפדו, אגב קרקע, לפי חשבון, באיזה החיים הסוערים. עירה בונוש נחלקו על רבי עקיבא? או אמרה מויכר הוא דביין רוע מויכר, אבל מקדיש באי יופו מקדיש, כמו שראינו בספר של משנתנו, אם כך המקדיש אילו מקדיש גם את הקרקע. אלו פשיט רבשימני, שראינו את שדס רבשימני בהמשך המשנה, שמויכר ומקדיש שווים. כשם שאדם מוכר שדה לחברו, הוא לא מכר לו את הבור והדוז והגז והשוי וכדומה, גם מקדיש. אז כאן הוא משמיע לנו בברייס הזו, שבעין רום מקדיש עד כדי כך שגם כשהוא מקדיש אילן הוא לא הקדיש את מקומו של האילן. ולכן אומר רב שמען קמבר ברייסה שהוא פודה את האילן בשוויו ולא אגב הקרקע, קרקע קרק, לא קדושה בכלל. עכשיו כך, ורב שמען עליבא דמאנו אמר את דבריו. היא עליבא דרב עקיבש היה רבו כמו שהרשב"א מביא. אמר מייחא באיניופא מייחא וכל שכם הקדיש. אז אם מויכר אילן מקדיש, מוכר גם את הקרקע שתחת האילן, ודאי שמקדיש אילן, מקדיש את הקרקע שתחת האילן. אלו פשיטא עלי בן הרבונו. דהיינו מסביר הרשב"ם, יש לנו במשנה מחלי בדס חכומים דרבקי ווי. חכומים שהם סוברים שמויכר בעין רו מויכר. על זה הביאה המשנה דס תנקה מבן חכומים. ש... הוא אומר באמת וממורים דווקא במויכה. אבל מקדיש זה כמו נויסן מתונה שהוא בעין יופו מקדיש. רב שמעון בא והוא חולק. רב שמעון אומר לדעס רבי חכום שחולקים על רבי עקיבא ו... אז אקדש זה בדיוק כמו מויכה כדין הדייט וכשם שמויכה בעין רו כר גם מקדיש בעין רו. אז מה רואים? בכוסו ורב שמעון כאיכה דמויכה בעין רו מויכה מקדיש נא בבעין רו מקדיש. ואת המילים ומשער מוחק הרשב"ם. כי כעת הקושייה היא רק על התירוץ שניסינו לתרץ לרב עונה. דהיינו אי אפשר לתרץ מה שתירצנו בשיעור הקודם, שרב שמעון סובר כדעס רבא קיבי. אז חוזרת הקושייה הראשונה למקומה. כי מה ראינו? שרב שמעון סובר, שהמקדיש עשה סודה, יקדיש חרוב למה? אפילו שבעצם מקדיש בין רו מקדיש, ותבור ותדו שבסדר הוא לא יקדיש, החרוב ממילא קדוש. כי כשהוא מקדיש, אז נכון שאת החרוב הוא שיער לעצמו, אבל את הקרקע עצמה הוא מקדיש כולה. והוא לא שיער לעצמו את הקרקע הנצרכת לחרוב. אז החרוב יונק מסוד הקדש, ממילא הוא קדוש. אז גם מויכר, שלדעת רב שמעון מויכר ומקדיש אותו דבר, כשאדם מוכר שדה ומשייר לעצמו אילן, אז הוא שיער לעצמו רק את האילן, ולא את הקרקע הנצרכת לאילן, ולא יקר אבוני. אומר הרשבם בעצם, יש לנו גם קושייה מרב שמעון על רבשימה, כמו שהגימור מיד תקשה. כי להיל אמרנו שרב שמעון אומר, שהמקדיש בעייף יופו מקדיש? שהוא לא משאיר את הקרקע נצרכת לחרוב לעצמו. וכאן אומרים שבעיין שבעיין רו"ר מקדיש, שהוא כשהוא מקדיש אילן, הוא מקדיש רק את האילן, בלי הקרקע נצרכת לאילן. רק הגימור כעת, במטרה להקשות על רבוני, ולהעמיד חזרה את הקושייה הראשונה שהקשינו בשיעור הקודם, ולהסיר את התירוץ שתירצנו, שרב שמע סובר כרב עקיבא, לא, רב שמע סובר כחכמים. האמת הגימור העונה כך, כמו בלתמיך. אם כך אתה אומר בלוקשיה, אויל ויוען כמסוד ההקדש, כמו שהסברנו כעת. מה אתה אומר? שברייס הזו הוא כדעס רב שמן. יש לך סטירה בדעס רב שמן. מצד אחד אומר רב שמן, שאדם מקדיש שדה ויש שם החרוב או סדו נשי כמו, החרוב נשאר שלו, הסדו נשאר שלו, אבל את הסודה הוא מקדיש לגמרי. אז ממילא הוא לא משאר לעצמו אפילו לא את מה שנצרך לחרוב, אז החרוב יונק. מסוד ההקדש, ממילא החרוב הקדש כי זה גידולי הקדש. מצד שני אתה מביא כאן ברייסה, והעמדת אותה גדס רב שמען, שאם האדם מקדיש אילון, אז הוא מקדיש רק את האילן, ולא את הקרקע שנצרכת לאילן. ולכן הוא פודה את האילן בפני עצמו, ולא כדיס דה אחוזו. אז יש לך סתירה, גדס רב שמען עצמו. אלו בהכרח לתרץ, גדס רב שמען לא יסתרו דבריו, וממילא יתורץ גם הקושייה שיקשה את הרב עונה. אלא באמת רב שמן לדבריהם דרבונו קרמאלו. הוא אומר להם כך, הוא אומר להם במשנתנו, לדידי, כי איכר דמויכר בעין רו מוכר, מקדיש נאמה בעין רו מקדיש, ושיהיו רמש היום. אדם מקדיש בעין רו, ולכן כשאדם מקדיש שדה, ויש שם החרוב המורכב, סדון השיקמו, הוא שיער לעצמו את החרוב, הוא שיער לעצמו את הסדון, לא רק זה, הוא שיער לעצמו גם את הקרקע שנצרכת. כמו כשאדם מוכר ומשייר את האילוני סלפונוב, אז הוא משייר לעצמו גם קרקע, אפילו לרב עקיבא, כמו שאמר רבוני, אז אימילא גם מקדיש, הוא משייר לעצמו את הקרקע. רק לדתחו, שאתם אומרים, באי יופו מקדיש, אוי דולמי אדלוי הקדיש אלא חרו ואמור כבסדון השקמו. הוא אומר להם כך, אני סובר שהמקדיש באי נאמרו מקדיש, והחרוב נשאר שלו, הסדו נשאר שלו, כל שכן הבור וכולי. אתם, שאתם אומרים שמקדיש, בין יופו מקדיש. אז אני מבין שתעשו מקדיש כמו מויכר לרב עקיבא. כמו רב עקיבא שהוא סובר שמויכר בין יופו מויכר. אז למשל, שהוא מכר לחברו שדה, והוא שיער לעצמו את הבור, אז לא שיער לעצמו בשדה שהוא מכר את הדרך לבור. בור זה לא חלק מהשדה, אז את זה הוא לא מכר לחברו. אבל את השדה שהוא מכר, הוא מכר כולה. אם כך אני יכול להבין שגם מקדיש את השדה, נכון שהוא שיער לעצמו את הבור כי זה לא בכלל השדה, אבל בעין יופו מקדיש שאת הדרך לבור הוא לא השאיר לעצמו. אז כמו כן, שהוא הקדיש שדה ויש שם חרוב, אז את החרוב הוא השאיר לעצמו, אבל את הקרקע שנצרכת לחרוב הוא לא השאיר לעצמו, ממילא זה קדוש כי זה גידולי הקדש. אבל למה אתם צריכים לומר עד כדי כך שמקדיש, בעין יופו מקדיש, שהוא מקדיש גם דברים שלא כל כך שייכים לשדה? את הבור שיש בשדה וכולי, זה מה שהוא טען להם. ואמרי ליה רבנון, לא, לא ישנה, הם לא חששו לדבריו, הם אומרים לו, מקדיש, זה כמו נויסה אטונה. נויסה אטונה בעין יופו, נויסם, נויסם את כל מה ששייך איכשהו לשדה. כרגע מקדיש, הוא מקדיש גם את הבור והדוז וכולי. ומילא באמת אפשר להעמיד, כמו שהעמדנו בתחילת הסוגיה והשיעור הקודם, שרבונה בא לחדש אפילו לפי רבי עקיבא, שאפילו לפי רבי עקיבא, שמויכר באיניופו מויכר, כשאדם מוכר שדה לחברו ומשייר לעצמו אילן, הוא כן משייר לעצמו את הקרקע שנצרכת לאילן, כשאלה מתייבש הוא יכול לנטוע אילן אחר במקומו, ואין קושייה מדברי רב שמשתתנו, כי דברי רב שמשתתנו זה רק לדבר, לדבריהם דחכמים, אין מי שסובר כך באמת. בבקשה כעת הגימורי, במאי הוקמת לו לברייסה שהבאנו לגבי מקדיש אילון, כרב שמן. אין בסעיפה, זה לא יכול להתאים רב שמען, מה ראינו שם בסעיפה ולא יועד? אלא אפילו אי קדיש אסאילונס, וקדיש אילן, ועוד אילן, ועוד אילן, וחוזר וקדיש אסאילונס הקרקע. כשהוא פוידה, פוידס אסאילונס בשוויין, וחויזר ופוידה בייס זרע, אוכל מ-20 ו-50 שקל כסף ואת הקרקע. למה? כי זה שתי הקדשות נפרדים. זאת אומרת שמה שקובע זה שעה שאי הקדש. בשעה שהקדשת, הקדשת אילנות, בלי הקרקע, אז תבדה את הא ולא אומרים ששסה פידיאן קובע, ובשס פידיאן יש לי כאן קרקע עם אילנות, וברגע שהוא פודד את הקרקע גם אילנות נבדים. אז זה לא מתאים אם דאז רבשימי, הביא רבשימיין לייזל בוסר פידיאן שרשה בוסר שס פידיאן, ונפרקו אגב הראיו, כי עכשיו הכל ביחד. דא שמיניה לרב דו דאוזל בוסר פידיאן, והגימורה הבינה שרב שמאן סובר כך מסברה כמו שכבר נראה. כתוב הפסוק ואם יזדה אחוזו סייעה הקדיש איש להשם, ואו יאר ככה חמ אם זה בשביל הספידיון כזה מצב, בשביל הספידיון יש לנו כאן קרקע עם שדה, אילנות, שהכל נבדק כאחד בפידיון שמפורש בתירא. איפה רואים שר"ש מקרס סובר ששס הפידיון קובע? לטנאי. כתוב בפסוק שדווקא שדה אחוזו, בזה נאמר שכל זרע אנחנו יכולים עשרה מ שקל כסף. האם זה סודי מיקנה? אדם קנה שדה מחברו. זה לא ירושלום אבותיו. בשעה שמגיע יואל, זה חוזר למויכה. אם הוא כעת הקדיש את זה, אז זה נבדר בשביו. אז למדנו בברייסה, מיני לליקח סודם או אדם קנה שדה מאביב והקדישו. אז אם הוא בא כעת לבדות את זה, הוא פודה את זה בשוויה. אבל לפני שהוא הספיק לבדות את השדה, ואחר כך מייסו אביב. אבא שלו מת, אז הוא ירש את השדה הזו. השדה הזו, יזדה אחוזו. כל שקיין אם אביב מת ואחר כך הוא הקדיש, שבש"ס הקדישו כשדה אחוזו. מיני שתהי לפונוב כשדה אחוזו, כי בעצם כשהוא הקדיש היה סודם יקנה. וכעת זה בישר ברשוס הקדש, אז הוא לא יורש את זה. אז זה נשאר כסודא מיקנה אולי? מנין שכשדה אחוזו שהוא פודה זאת בסלע אומפוניון לכל שנה מהשנים עד היובל? תלמוד לא אמר, ואם אשד שדה מיקנוסוי, אשר לאי אמי משדה אחוזוי. כתוב יקדיש להשם, לנוסן אסרקו כל לפי השווי ולא לפי זרע החיים עם מחמישים שקל כסף. יש כאן מילים מיותרות. אז צריך להיות כתוב, ואם אשד מיקנוסוי יקדיש להשם, מה זה אשר לאי אמי משדה אחוז זה בא לומר סודה שאין ראויו, משעש הקדש, לי או איש שדה אחוזו, היום ולמחר. כגון שהוא קנה את השדה מאדם אחר. אין לזה פונטנציאל להיות שדה אחוזו שלו. או שהוא קנה זאת מאביו, אבל אביו לא מת. יוצא סוזו שראויו לי או שדה אחוזו. זה ראוי להיות שדה אחוזו, כשאביו ימות. ממילא אם אביו באמת מת, אז נהיה שדה אחוזו. דיבר רב יהודה ורב שמעון. אמרו אמר לא, לא עד כדי כך לומדים בפסוק. רק מנין יקח סודה מרוביב, אז זה סודה מיקנה בידו, ומאי סוביב. עכשיו זה נקרא ניה שדה אחוזו, ואחר כך יקדיש, מנין שתהיה לפונו כשדה אחוזו. קייצר צד לומר, השדה הזו בעצם עד היובל סודה מיקנה. אחרי שהיובל אז יצטרך לרשת את זה מאביב, אז אולי נחשיב את סודה מיקנה? תמוד לא יהיה מאבים שדה מקנוסה שלא עם שדה אחוזו סוד. סודה שאין שדה אחוזו, יוצא הזו שהיא שדה אחוזו. בשעה שהוא הקדיש, זה כבר שדה אחוזו. כי הרי אביו כבר מת. עכשיו כך, ואילו רב יהודה ורב שמן, ונלך עם גרסת הבך, אפילו איך דה הקדישו, ואחר כך מי סובים, אבשד אחוזו. מינו לו, מנין הם יודעים עד כדי כך, אם מה יקרו עם הפסוק המיותר, אשר לו לא בשדה אחוזו, עשוי. אין מלכדרה, מה ירודה עושה? יש לך ריבוי אחד בפוסק, אין לך לרבות, אלא חידוש הפחות יותר, לא חידוש גדול יותר. שאפילו שאביו מת, אפילו אחרי ההקדש? אלו לאו, משום דאז לבוסר פידיין. זאת אומרת, הפסוק אפשר לפרש כך, אפשר לפרש כך, וכל אחד הלך לפי סברתו. רמי הסבה שהקובע הוא שס ההקדש, לכן הוא אומר, יש כאן חידוש ששס ההקדש, אפילו שבעצם זה סודי מיקנה, זה גם שדה אחוזו כבר בידו. זה הפסוק בא לומר לי. מה שאין רבי שימן רבי יהודה, הם סוברים מסברה שהקובע הוא שס הפידיאן. כמו שאדם בא לקנות דבר, אז השווי נקבע כשעס המקח, בשל הפיני, הוא בא לקנות מהקדש, אז זה נקבע. אז מפרשים את הפסוק לפי זה, שהפסוק בא לומר, שאפילו שבעצם אתה הקדשת את זה כסודי מיקנה, ולכאורה אפשר להחשיב את זה כסודי מיקנה גם בשעס הספידיון, לא. עכשיו בשעס הספידיון האבא שלך כבר מת, זה זדה אחוזו, אתה פודד וכזין זדה אחוזו. אז מה רואים? שבעצם רבי שמע סובר שם הולכים בעושה שעס הספידיון. אז ממילא גם כשאדם יקדיש אילנות ואחר כך יקדיש את הקרקע, אז נלך לבוסר שעש פידיאן והוא יבדה את הקרקע וממילא ייפדו האילנות מעצמם. אומר רב נחמן בריא יצחוק לא. לא ילום בעלמר רב יהודה ורב שמען לא יעז לבוסר פידיאן. הולכים בוסר שעש סקדש, והברייסם מתאימה עם דאס רב שמען כמו שתרעצנו. ואוכה, במקרה שלפנינו שירש את אביו, קרוא אשכחו ודורוש. הם סומס שיש כאן שתי עיטורים בפסוק. ממילא יש כאן איתור לחידושו של רב מאיר ועוד איתור לחידוש שלהם כי הם טוענים כך אם כן כרב מאיר שלא ריבה הפסוק רק שדה אחוזו באופן שמי סובי ואחר כך הקדיש לכתוב קרוב עם שדה מקנוסוי אשר לא יהיה אחוזו אשר לא אחוזו אסוי לא כבר יש לנו איתור בלי המילה בשדה הנה אפילו עם המילה אבל בלי המם הנה מביא שדה מקנוסוי אשר לא יהיה שדה מה יאפשר לוי מי שדה אחוזו עושים? יש לנו כאן שתי איתורים, עצם המילים מיותרות, וגם המילה מזדהו, העוטמה מיותרת. אס שאינו ראוי עליו לשדה אחוזו, יאו צא סזו שראוי עליו לשדה אחוזו. זאת אומרת בעצם סוברים שהולכים בו סרשס הקדש. אבל יש לנו כאן איתור נוסף בפסוק, שאם בשעש הקדש אדם מקדיש סודי מיקנש, יש לה פוטנציאל להיות שדה אחוזו. כי אם אביו ימות, זה יהפוך לשדה אחוזו. אז מסתכלים על זה כבר כדביש השגדש ככזו שדה, שאם באמת אביו מת עוד לפני הפידיאן, הוא פודז עוד כשדה אחוזו. אז ממילא, אז אין לנו הוכחה שרב שמען הולך תמיד בוששש פידיאן. אז אפשר להעמיד את הברייסל של האלונו כרב שמען, כמו שאמרנו. וממילא, יש לנו הוכחה שדיב... לתירוץ שתירצנו, שדברי רב שמען משנתנו, זה רק לדברי נחכומים. ובאמת, רבו נמיושב, שרבו אמר, שגם לרבי עקיבא, אדם שמוכר קרקע משאר לעצמו אילנות, הוא שאיר גם לעצמו את הקרקע של האילנות, ואין להחשוד בדברי רבי משנתנו, כולם אמר זאת באמת, אמר זאת רק כטענה לדעת החכמים. אומרת הגימורי עומר אבונה, חברו ואמרו כאו, ושא אדון בו, תוירס אילון אולוב ותוירס קרקע אולוב, יש לו שני דינים. מצד אחד תוירס אילון אולוב, דאיכא דאקדיש, אויזובין שני אילון וזוועה, יש לו קרקע. אדם קונה שלושה אילנות בתור שחברוי, אז הוא קנה גם את הקרקע שנצרכת. או אדם הקדיש שלוש אילונות, אז הוא הקדיש גם את הקרקע. אז אפילו שאילן אחד מדובר בחור ומורכב סד הנשי כמו, ושתי אילנות אחרים, למשל של זיתים. אז לא אומרים שהחרור זה שדה בפני עצמו, ושני האילנות זה דבר בפני עצמו. אז אין לנו כאן שלושה אילנות לומר שיש כאן שדה אילון, לא. זה נחשב כאילן, יש כאן שלושה אילנות, זה שדה אילון. והוא מכר והקדיש גם את הקרקע הנצרכת לאילונוס. מצד שני, תוהר אז קרקע או לא? בילוי מזדהה בנג אבהרי, כמו שראינו במשנה. אם אדם מוכר קרקע לחברו, ויש שם חרוב, אמור כבוסד אנשי כמו, זה נחשב כשדה בפני עצמה, וזה לא נמכר. למשל אומר הרשב"ם, במקרה שיש כאן שלושה אילנות, כמו שדיברנו באופן הראשון של רבוני, שני אילנות של זיתים, ואילן אחד, חרוב אמור כבוסד אנשי כמו, ועדיין ימכור את הקרקע הזו לחברו. אז שני אילנות הזיתים ימכרו ביחד עם הקרקע, החרור והסדון, הם לא ימכרו. אומר הרשב"ם בעצם, הסייפה של רב עונה אין בזה חידוש, זה משנה מפורשת. אלא אגב, הרי שהוא נקט את הסייפה, הרי שזה החידוש, שיש לו גם דין של אילון. מביאה הגימור עם מ"ר דומה. ואומר רב עונה, או אימא שיש בו סוסיים, או אימא של תבואה, שהוא גדול, שיש בו סעתיים, תוירס אוימר אולוב, ותוירס גודיש אולוב. מצד אחד תוירס אוימר אולוב. דשני או אימרים שיקחה, שניים והוא אינו שיקחה. אדם שוכח או בסודה, הוא צריך להשאיר זאת לעניים, אסור לו לחזור ולקחת את זה. אבל זה הכל אם הוא שכח עומר אחד או שני עומרים. אם הוא שכח שלושה עומרים, שלושה חבילות, אז זה לא שיקחה. דורשים זאת ממה שכתוב ושוכחת או אימר ולא גודיש, שלושה עומרים זה כבר גודיש. אז ממילא, אם הוא שכח שלושה עומרים, אפילו שאחד מהעומרים הוא גדול שיהיו בסעוסיים, זה שלושה עומרים ושלושתם אינם שיקחה. מצד שני תואר אז גודש שלו לא עובדת נען, אחד שיש בו סוסיים שוכח אוי, אין שכחה, כי זה גודש, ועל זה יש לימוד מיוחד אומר הרשב"ם בספרי, כתוב לקח טוי, לנסוע שוב לקח טוי, מי שאתה יכול לקחת אותו בבת אחת, אבל שאתה אי אפשר לקחת בבת אחת הביתה, צריך לקחת את זה לכמה פעמים. אז מצד אחד, אם הוא שכח אויימר יחיד של סוסיים, זה עצמו לא שכחה, יש לדין של גודש. מצד שני יש לו את הדין של שאם הוא שכח עוד שני עומרים בצידו, ששני עומרים בפני עצמם כן שיקחה, שני עומרים קטנים, זה מצטרף, האוימר השלישי הזה, הגדול של סוסאים, לומר שיש כאן שיקחה של שלושה עומרים, ששלושתם אינם שיקחה ויכול לחזור לקחת את שלושתם. אומר רבי בר בר חונה עומר איש לוקיש, חרוב אמורכה וסעדון השיקמו, שנמצאים בשדה, ואדם הקדיש את השדה, האם גם הם קדושים או לא, בונו למחלוקס רבי מנחם ברבי יויסי ורבונון. לפי חכום משנתנו, גם החרור והשדון קדושים. כי בעין יופו מקדיש, כמו נועי סמאטונה, כמו שראינו במשנה. מה שאין כרב מנחם ברבי יוסי, הוא סובר כרב שמען, שבעין רו מקדיש, וכשהוא מקדיש את השדה, אז הוא משאר לעצמו את החרור ואת הסדון, וגם את הקרקע שנצרכת להם. ולכן זה לא יונק מסוד דרך דש. גם השאיר לעצמו את הקרקע שנצרכת לה איניקה, ומילא זה נשאר שלא. כמו שפירשנו לאי, שמה שרב שמען אמר במשתה זה רק לדבריהם דרבונו. וכך קיבל רישלוקיש מרבויסוב, שרב מנחם רבי יוציא סובר כדעס רב שמעון. שואל את הגימורי, למה רישלוקיש לא אמר לנו ולמא מחלוקס רב שמעון ורבונון? וכך הוא השמיע לנו, שאפילו, שאפילו שאדם לומד את המשנה, הוא רואה לא כך. הוא רואה שרב שמעון אומר במשנה, שחרוב אמור כבשד אנשי כמו כן קדושים ביחד עם השדה. אז רב שלוקיש היה אומר לנו, לא, אל תלמד ככה את המשנה, אלא תלמד את המשנה כמו שפירשנו לעיל, שרב שמעון אמר זאת רק לדבריהם דרבונון. אבל בעצם הוא עצמו סובר שהוא שיער לעצמו גם את החרוב וגם את הקרקע שנצרכת לחרוב, כמו כן בסדון, ולכן זה לא קודש. אז למה הוא לא האשימה לנו את זה? עונה הגימורו קומה שמאלון. ורבי מנחם ברבי יויסי כרב שמען סביר אליהם. ברשב"א מסביר, להסביר לנו את דס רב שמען הוא לא נצרך איש לאוק איש. זה מעצמנו נדע כמו שהכרחנו מכוח הברייסה של מקדיש אילונוס, שכך דה דס רב שמען משנתנו. אלא זה היה לו לא חידוש לומר לנו, זה לא ידוע. שרב מנחם ורב יסי גם סובר כרב שמן. עד רונלוך המייחר סבייס, עד כאן דף האם בייז.